היי, כאן די.ג'יי דנירוס מאקדמיית בייסליין לדי.ג'יים, כאן בחדר די.ג'יי של השטוביה. בואו נעבור על כמה דברים שאתם חייבים לעשות לפני שאתם מגיעים לכאן, על מנת לא לבזבז זמן יקר. הדבר הראשון זה לוודא שהפורמט של ה-USB שלכם הוא אחד מאלה. הדבר השני זה להוריד את אפליקציית רקורדבוקס 6, להירשם באתר שלהם, וכשהורדתם את האפליקציה להתחבר עם אותו משתמש. לעבור למסך אקספורט ולהכניס את הדיסק און קי. הדבר השלישי, לפתוח פלייליסט בתוך התוכנה ולגרור לתוך הפלייליסט שירים מהשולחן העבודה שלכם או מתקייה אחרת. לעשות לכולם Analyze במקש ימני, לוודא שהתוכנה שומרת אותם. ולאחר מכן שסיימתם והפלייליסט מוכן כמו שרציתם, לעשות על הפלייליסט מקש ימני וללחוץ Export Playlist, ואז אתם תראו את השם של הדיסק און קי ואתם לוחצים על זה כדי שהוא יטען אותו לתוכו. השלב הרביעי והאחרון זה להוציא את הדיסק און קי באמצעות הכפתור שיש בתוכנה, להחזיר אותו חזרה ולראות שכל השירים נמצאים בתוך הפלייליסט. אז בשעה טובה אתם מוכנים לנגן. בסרטון הבא אני אראה לכם איך להתחבר לעמדה ברגע שאתם מגיעים, ואם אתם מרגישים שאתם צריכים עזרה מעבר לזה ורוצים ללמוד מקצועי באמת איך לתקלט, מוזמנים לפנות אליי באינסטגרם, אני שם לכם את השם פה.